Waar kun je het dan mee doen, kiet? Waar kun je het dan? Ken? Maak je gelijk hier weer bakken? Je vakt erna. Kim, na odi ich lach lagi, dwa ty se prili, nie mogę chyba. זה פשוט מדהים, רוני יום אחד פשוט התחילה לפצוח בשיחות. והיא שמרה הרבה זמן, כנראה הרבה דברים בבטן, כי יש לה המון מה להגיד. כן, נכון? כן. מתוקה קטנה. זהו? זהו, נגמר לך כל מה שהיה לך להגיד? יש לי הרגשה שלא. כן. זה יכול לקחת עוד הרבה זמן השיחה הזאת. אז אולי אנחנו נסיים את הוידאו ונעשה עוד וידאו בפעם אחרת. בסדר קטנה? ביי ביי.